שלום וברוכים הבאים להכרזה על המועמדות והמועמדים לפרסי הטלוויזיה לשנת 2020. שלום נדב. שלום דפנה. גם השנה תסכם האקדמיה לקולנוע ולטלוויזיה את השנה החולפת על המסך שלנו בערב חגיגי ומרגש ששודר בכאן 11 ובדיגיטל. ואיזה שנה זו הייתה? שנה של מגפה עולמית ששינתה סדרי עולם, אבל גם כזו שהחזירה לטלוויזיה את תפקידה המסורתי, שהצמידה את הצופות והצופים למסך בימים של בידוד וסגר, ובוא נגיד את האמת, נתנה לנו משהו לדבר עליו שהוא לא הקורונה. כן, שנה מבורכת לטלוויזיה הישראלית, בעיקר בתחום הדרמות. והחדשות. לגמרי. אך עכשיו, עם הדרכון הירוק וגיבוש אסטרטגיית היציאה, זה הזמן להצדיע לטלוויזיה שלנו ולשחקניה המרכזיים. אז השנה יוענקו בטקס 45 פרסים, וזה הזמן להכריז על המועמדות והמועמדים שעלו לגמר במגוון קטגוריות, מהן נבחרו אנשי האקדמיה את הזוכות והזוכים. אז נתחיל. בוודאי, ונפתח עם הקטגוריה הראשונה, שחקנית משנה בסדרה דרמה, והמועמדות הן. שעת נעילה, ג'וי ריגר. נורמלי, לי גילת. לאבד את אליס, לי קורנובסקי. טהרן, לירז צ'רחי. שטיסל, מיקי קם. בפרס שחקן המשנה בסדרת דרמה, מועמדים. שטיסל, זוהר שטראוס. שעת נעילה, מאור שווייצר. אחד על אחד, מרק רוזנבאום. מנייק, עמוס תמם. ושטיסל, ססון גבאי. ונמשיך עם המועמדות לפרס שחקנית משנה בסדרה קומית, והן קופה ראשית, אביבה נגוסה, חזרות, אגם רודברג, לעבור את הלילה, אנה דוברוביצקי, קופה ראשית, דורית לברי, ככה זה, טיקי דיין. בקטגוריית שחקן משנה בסדרה קומית, מועמדים. לעבור את הלילה, אורי גוטליב, חזרות, איתי טורג'מן, קופה ראשית, דוב נבון. הדבר הגדול המיוחד, זוהר שטראוס, קופה ראשית, יגאל עדיקה, ככה זה, רועי כפרי, לעבור את הלילה, שי אביבי. ונעבור לתוכניות הסאטירה והמערכונים, והמועמדות הן. ארץ נהדרת. גב האומה. היהודים באים. זהו זה. פעם בשבוע עם תום אהרון. כל התוכניות האלה יש גם רשימת כותבות וכותבים, והמועמדים והמועמדות לפרס התסריט בתוכניות סאטירה, מערכונים או בידור הם. היהודים באים, אסף בייזר, נטלי מרקוס, יובל פרידמן, ליאת שביט, משה מלכה, ניר ברגר, רמי פרג, הדר תדמור ואופיר ססון. ארץ נהדרת, דוד ליפשיץ, אסף שלמון, אסף גפן, איתי רייכר, אילן שפלר, ערן זרחוביץ', שרון טייכר ורשף שי. זהו זה. דניאל לפין, רמי ורד, שלמה משיח, אבי בלקין, רן דוברת, נטלי מרקוס, אסף בייזר וסגיב פרידמן. גב האומה, שימו לב זה ארוך, שחר סגל, עמרי עמית, אדר מרום, מתן בלומנבלט, מאיה סובול, אייל אפטר, אייל נאור, ניר ממון, ליאור סלע, ברק כהן, דרור ויידמן, אוריה קניג, עינב גלילי, גלית חוגי, עידו רוזנבלום וליאור שליין. ופעם בשבוע עם תום אהרון, תום אהרון, גיא אדלר, אריאל וייסמן. והקטגוריה הבאה היא תוכניות הבידור והמועמדות לפרס הן. אמבוש אקסטרים. הלילה עם לוסי וגורי. יחסים ויראליים. סיפורים מהקורסה. וקובי וליטל, החיים עצמם. המועמדים בקטגוריית שעשון הטלוויזיה הטוב ביותר הם. המרדף ומי רוצה להיות מיליונר. והמועמדות לפרס תוכנית אירוח ותרבות הן אחרי נעילה, גלית ואילנית, סוכן תרבות, פאולה וליון, ופגישה עם רוני קובן. ונמשיך לפרס תוכנית האקטואליה הטובה ביותר, היה להם הרבה עניין השנה, והמועמדות הן אופירה וברקוביץ', הצינור עם גיא לרר, לפני החדשות עם הילה קורח, מהצד השני עם גיא זוהר ומשחקי הכיס. המועמדות לפרס תוכנית התחקירים הטובה ביותר הן האזרח גואטה, המקור, זמן אמת ועובדה. המועמדות בקטגוריית תוכניות הספורט הן אולפן הלילה, אולפן ליגת האלופות, חדשות הספורט, עולם הרכב,
ריאדה אל חמיסה ושער השבת. בקטגוריית הדרמה היומית יכולות לזכות בפרס קיבוצניקים ותאגד. ולצד הטלוויזיה פרחו השנה גם סדרות הרשת. ועולות לגמר בקטגוריה זו הן אישה אחת, בנפשם, חרדים ברשת, עלייתו ונפילתו של שם טוב הבי, ציפוקליפסה, עכשיו. נמשיך לפרס הליהוק בסדרה העלילתית. קופה ראשית, אסתר קלינג. מנייק, הילה יובל. שטיסל, הילה יובל. חזרות, ירדן שטרסברג. טהרן, מיכל קורן. בקטגוריית ליהוק בתוכנית ריאליטי ודוקו ריאליטי, המועמדים הם הישרדות VIP, מור שלומוביץ. MKR, המטבח המנצח, מורן מרציאנו. חתונה ממבט ראשון, מושיק ישראל. בואו לאכול איתי ענת רשף פלג. ובית ספר למוזיקה, קרין אשמואלי ונועה להב. בפרס האיפור הטוב ביותר מועמדות. שטיסל, אתי בינון. ג'ודה, הילה אלקיים. ארץ נהדרת, ליאת שיינין. היהודים באים, מיכל אפרטי. שעת נעילה, רונית דוגו ארביב. בפרס אפקטים ויזואליים מועמדים. טהרן, אלון סרנגה. שעת נעילה, דניאל פליק. לבנון, גבולות אדם, ירון שין. מנייק, עומרי גרוסמן. וג'ודה, תמיר וייס ואלון סרנגה. בפרס המקליטה או המקליט בסדרה העלילתית, מועמדות ומועמדים. חזרות, איתי אלוהב. הטבח, אשי מילו מיקובסקי. מנייק, עודד רינגל. שטיסל, רן צרויה. שעת נעילה, טולי חן. בפרס המקליט או המקליטה בסדרה תיעודית ועובדתית, מועמדים ומועמדות. אהרוני וגידי, המסעדות המופלאות בעולם, אלעד גולדברג. לבנון, גבולות אדם, ארז לוי. החיים הסודיים של בני הארבע, ג'רארד אלוש, עודד אופנהיים. המניע, טלי שמש ואסף סודרי. אופרה עידן שמש. בקטגוריית המוזיקה המקורית מתמודדים השנה. שטיסל, אבי בללי. שעת נעילה, אופיר לייבוביץ'. חזרות, גיא לוי. טהרן, מרק אליהו. הטבח, אתר מיינר. בפרס עיצוב הפסקול הטוב ביותר יכולים לזכות. שעת נעילה, איציק כהן, יובל בר-און. שטיסל, יוסי אפלבאום. חזרות, ניל גיבס. לאבד את אליס, רונן נגל. הטבח, רונן נגל ונתי טאוב. נעבור לקטגוריית הניהול האומנותי. שטיסל, ארז גולדפרב. טהרן, יואל הרצברג. שעת נעילה, ניר אלבה. חזרות, עידו דולב. הטבח, שונית אהרוני. המועמדים בפרס עיצוב התלבושות הטוב ביותר הם טהרן, דבו אוחנה שור. ארץ נהדרת, דני ורשי, נעמי שריד. שטיסל, חווה לוי רוזלסקי. חזרות, לאו השם. שעת נעילה, ענבל שוקי. היהודים באים, שרונה כהן אלפייה. ונעבור למועמדות לפרס תוכנית המציאות הטובה ביותר. בית ספר למוזיקה, הזמר במסכה, מאסטר שף, נינג'ה ישראל 2021, MKR, המטבח המנצח. בקטגוריית הדוקו ריאליטי, מועמדות התוכניות. בואו לאכול איתי, הבוזגלוז, הקרישים, חתונה ממבט ראשון, ועוד ניפגש. המועמדים בקטגוריית הצילום בסדרה עלילתית. חזרות, איציק פורטל. הטבח, גיא רז. טהרן, גיורא ביך. שעת נעילה, עמית יסעור. לאבד את אליס, רותם ירון. בפרס צילום בסדרה תיעודית ועובדתית, מועמדים. אופרה, איציק פורטל. שמיים בצבע אדום, אלירן קנולר. המניע, אסף סודרי, סלומון צ'קול. אהרוני וגידי, המסעדות המופלאות בעולם, עומרי תקוע, ולבנון גבולות אדם, רות כצנלסון, מתיאס בולינגר ומתיאו רבר. בפרס עריכת תמונה בסדרה עלילתית, יכולים ויכולות לזכות. הטבח, אמיר וינקלר, איתמר גולדווסר. שעת נעילה, יובל שר, דוב שטויר, איתמר גולדווסר, יונתן ויינשטיין. חזרות, יפעת תדמור.
מנאייק, רון עומר, אתי ליאון זינגמן. טהרן, רוני קלימובסקי, דנה ירדני. בקטגוריית עריכת תמונה בסדרה תיעודית ועובדתית, סליחה על השאלה בשפה הערבית. אורי דרדיקמן, שי דודי, תמר קיי. המניע, אסף סודרי, טלי שמש. לבנון גבולות אדם, גל גופר. אהרוני וגידי, המסעדות המופלאות בעולם. מאיה בר, אורן אבות, תור בן מיור ודניאל בן מיור. אופרה, רון גולדמן. בקטגוריית תחקיר בסדרה תיעודית ועובדתית, המועמדים הם... המניע, טלי שמש, שירה פלורנטין, אלונה אבדי, חגית בן יעקב. לבנון גבולות אדם, ליאורה אמיר ברמץ, דניאלה רייס רזון, חגית בן יעקב, רחל נחושתי. אופרה, מיכל אליאס, דוד מימוני. החיים הסודיים של בני הארבע, נדב יצחקי. סליחה על השאלה בשפה הערבית. סחר איסאווי, סנד הרש. הדילר בריה, ג'ינן בסול, אורווסף. בקטגוריית בימוי ויצירת סדרה תיעודית ועובדתית. סליחה על השאלה בשפה הערבית. אבתיסאם מראענה. שמיים בצבע אדום. אורי בר-און, נתי דינר. לבנון, גבולות אדם. דוקי דרור, איתי לנדסברג נבו, ריינהרד ביץ. אופרה, דליה מבורך, דני דוטן, והחיים הסודיים של בני הארבע, מוריאל ליאור. נעבור לסדרות המקור, שזכו השנה למקום של כבוד, גם על המסך וגם בטקס. אז נתחיל בסדרה הקומית. המועמדים מפרס תסריט בסדרה קומית הם. ככה זה, דנה מודן ואסי כהן. קופה ראשית, נדב פרישמן, יניב זוהר, ארנון וייס, חגי טוריסקי, טל מיכלוביץ', אבי בלקין. חזרות, נועה קולר, ארז דריגס. סטוקהולם, נועה ידלין. נבסו, שי בן אתר, יוסי וסה, ליאת שביט. מפרס הבימוי הטוב ביותר בסדרה קומית מועמדים. קופה ראשית, אורן שקדי. סטוקהולם, אילנה בודי. חזרות, בועז פרנקל. רון, רון פלדמן. ככה זה, רם נהרי. נבסו, שי בן אתר. בפרס השחקנית הראשית בסדרה קומית מועמדות. הדבר הגדול המיוחד, אורנה פיטוסי. ככה זה, דנה מודן. חזרות, נועה קולר. קופה ראשית, קרן מור. סטוקהולם, טיקי דיין. והמועמדים לפרס השחקן הראשי בסדרה קומית. קופה ראשית, אמיר שורוש. ככה זה, אסי כהן. חזרות, ארז דריגס. סטוקהולם, דוב גליקמן וסטוקהולם ססון גבאי. ומהקומדיות לדרמות, המועמדים לתסריט הטוב ביותר בסדרה דרמה. שטיסל, אורי אלון, יונתן אינדורסקי. הטבח, ארז קבאל, אורי דבוש. נורמלי, ליאור דיין, אסף קורמן. טהרן, משה זונדר, עמרי שנהר ומאור כהן. אחד על אחד, מתן יאיר. מנאייק, רועי עידן. והמועמדים בפרס הבימוי הטוב ביותר בסדרת דרמה. מנאייק, אלון זינגמן. שטיסל, אלון זינגמן. נורמלי, אסף קורמן. הטבח, ארז קבאל. וטהרן, דני סירקין. המועמדות בפרס השחקנית הראשית הטובה ביותר בסדרת דרמה הן. הטבח, יעל אלקנה. טהרן, ניב סולטן. מנאייק, לירז חממי. שטיסל, נטע ריסקין. שטיסל, שירה הס. ונעבור לשחקן הראשי הטוב ביותר בסדרת דרמה. והמועמדים לפרס הם. הטבח, גורי אלפי אהרון. הטבח, גל תורן. מנאייק, שלום אסייג. נורמלי, רועי ניק. ושטיסל, דוב גליקמן. ומהדרמה לחיים עצמם. בקטגוריות הסדרה העובדתית מועמדות הסדרות. אהרוני וגידי, המסעדות המופלאות בעולם. אנחנו על המפית. החיים הסודיים של בני הארבע. טיול אחרי צבא יפן. סליחה על השאלה בשפה הערבית. על פרס סדרת התעודה הטובה ביותר מתמודדות. המניע. לבנון, גבולות אדם. אופרה. עירות. שמיים בצבע אדום. זהו נדב, אנחנו עוברים לשלושת הקטגוריות האחרונות. השנה, בפעם הראשונה, יוענק פרס בקטגוריית קומדיית מצבים. והמועמדות הן הנחלה, נבסו, סברי מרנן, קופה ראשית, רון. ואלה הסדרות המועמדות בפרס הסדרה הקומית הטובה ביותר.
הדבר הגדול המיוחד, חזרות, ככה זה, לעבור את הלילה וסטוקהולם. על הקטגוריה האחרונה בהחלט. המועמדות בפרס סדרת הדרמה הטובה ביותר הן הטבח, טהרן, מנייק, שטיסל ושעת נעילה. אז אלה היו המועמדים והמועמדות שעלו לגמר התחרות לשיפוטם של חברי וחברות האקדמיה. בהחלט, בחירה לא קלה. שנה עם המון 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 סדרות טובות. אנחנו ניפגש כאן, בכאן 11, ב-11 באפריל, ב-9 בערב, במשדר חגיגי מרגש, ובו יחשפו הזוכים והזוכות ויחולקו הפרסים. את הטקס ינחה השחקן והקומיקאי יניב ביטון. תודה רבה, נדב. תודה, דפנה. היה כיף. ונאחל בהצלחה לכולם. ולכולן.